מעשה מעבידת בת מלך. ענה ואמר, בדרך סיפרתי מעשה, שכל מי שהיה שומעה, היה לו ערעור תשובה, וזו היא. מעשה במלך אחד, שהיו לו שישה בנים ובת אחת. ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עמה מאוד. פעם אחת, היה מתוועד עמה ביחד באיזה יום, ונעשה ברוגז עליה, ונזרקה מפיו דיבור, שאלוי טוב ייקח אותך, דרנית גוטר זול דכנמה. בלילה הלכה לחדרה, ובבוקר לא ידעו איכן היא, והיה אביה מצער מאוד, והלך לבקשה, ענה וענה. עמד השני למלכות, מחמת שראה שהמלך מצטער מאוד, וביקש שיתנו לו משרת, וסוס, ומעות, על הוצאות, והלך לבקשה. והיה מבקשה מאוד, זמן מרובה מאוד, עד שמצאה. עתה מספר איך ביקשה עד שמצאה. והיה הולך ענה וענה, זמן רב, ובמדבריות, ובשדות וביערים, והיה מבקשה זמן רב מאוד. והיה הולך במדבר וראה שביל אחד מן הצד, והיה מיישב עצמו, באשר שאני הולך כל כך זמן רב במדבר, ואיני יכול למוצאה, אלך בשביל הזה, אולי אבוא למקום יישוב, והיה הולך זמן רב. אחר כך ראה מבצר, שקוראים שלוס, וכמה חיילות היו עומדים שם סביבו, והמבצר היה נאה ומתוקן ומסודר מאוד עם החיילות, והיה מתיירה מפני החיילות, פן לא יניחו הוא לכנוס, והיה מיישב עצמו, אלך והנסה, והשאיר הסוס, והלך למבצר, והיו מניחים אותו, ולא עקבו כלל, והיה הולך מחדר לחדר בלי עיקום, הוא בא לפלטין נחרד וראה, שישב שם המלך בעטרה, וכמה חיילות שם, וכמה משוררים בכלים לפניו, והיה שם נאה ויפה מאוד, והמלך ושום אחד מהם לא שאלו כלל, וראה שם מעדנים ומאכלים טובים, ועמד ואכל והלך ושכב בזווית, לראות מה נעשה שם, וראה שהמלך ציווה להביא המלכה, והלכו להביא אותה, והיה שם רעש גדול ושמחה גדולה. והמשוררים היו מזמרים ומשוררים מאוד, באשר שהביאו את המלכה, והעמידו לה כיסא והושיבוה אצלו, והיא הייתה הבת מלך הנל, והוא, היינו השני למלכות, ראה והכירה. אחר כך הציצה המלכה וראתה אחד, ששוכב בזווית, והכירה אותו, ועמדה מכיסאה והלכה לשם ונגעה בו, ושאלה אותו, אתה מכיר אותי? והשיב לה, אין, אני מכיר אותך, את היא הבת מלכה שנאבדה. ושאל אותה, איך באת לכאן? והשיבה, באשר שאבי המלך נזרק מפיו דיבור הנעל, וכאן, המקום הזה, הוא לא טוב. וסיפר לה, שאביה מצטער מאוד, ושהוא מבקשה כמה שנים, ושאל אותה, איך אני יכול להוציא אותך? ואמרה לו, שאי אפשר לך להוציא אותי, כי אם, כשתהיה בוחר לך מקום, ותהיה יושב שם שנה אחת, וכל השנה תתגעגע אחריי להוציא אותי, ובכל זמן שיהיה לך פנאי, תהיה רק מתגעגע ומבקש ומצפה, להוציא אותי, ותהיה מתענה. וביום האחרון מהשנה, תהיה מתענה ולא תישן כל המעט לעט, והלך ועשה כן. ובסוף השנה, ביום האחרון היה מתענה, ולא היה ישן, ועמד והלך לשם. והיה רואה אילן, ועליו גדילים תפוחים נעים מאוד,
והיה מתאווה לעיניו מאוד, ועמד ואכל משם. ותכף, שאכל התפוח, נפל וחטפו שעיניו. והיה ישן זמן מרובה מאוד. והיה המשרת מנער אותו, ולא היה נאור כלל. אחר כך הקיץ משנתו ושאל למשרת, איכן אני בעולם? וסיפר לו המעשה. היינו, המשרת סיפר להשיני למלך המעשה, ואמר לו, שאתה ישן זמן מרובה מאוד זה כמה שנים. ואני הייתי מתפרנס מהפירות והיה מצער עצמו מאוד. והלך לשם ומצא אותה, והייתה מצטערת לפניו מאוד. כי אילו באת באותו היום, היית מוציא אותי מכאן, ובשביל יום אחד איבדת? אמנם שלא לאכול הוא דבר קשה מאוד, בפרט ביום האחרון. אז מתגבר היצר הרע מאוד. היינו שבת מלך אמרה לו, שעתה תקל עליו העזרה ולא יהיה מוזהר שלא לאכול, כי הוא דבר קשה לעמוד בו. וכן תשוב לבחור לך מקום, ותשב גם כן שנה כנל, וביום האחרון תהיה רשאי לאכול. רק שלא תישן ולא תשתה יין כדי שלא תישן, כי העיקר הוא השינה. והלך ועשה כן. ביום האחרון היה הולך לשם וראה מעיין הולך והמראה אדום והריח של יין. ושאל את המשרת, הראית שזה מעיין? וראוי שיהיה בו מים, והמראה הדמומית והריח של יין. והלך וטעם מהמעיין. ונפל וישן מיד כמה שנים עד 70 שנה. והיו הולכים חיילות רבות עם השייך להם. מה שנוסע אחריהם שקורין ובאזין. והמשרת התמין עצמו מחמת החיילות. אחר כך הלכה מרכבה ועגלות צו, ושם ישבה הבת מלך. ועמדה שם אצלו, וירדה וישבה אצלו והכירה אותו. והייתה מנערת אותו מאוד, ולא ננער. והתחילה לקבול עליו, אשר כמה וכמה הגיעות ותרחות גדולות מאוד שהיו לו זה כמה וכמה שנים כדי להוציא אותי, ובשביל אותו היום שהיה יכול להוציאני ואיבדו, והייתה בוכה מאוד על זה, כי יש רחמנות גדול עליו ועליי, שכל כך זמן שאני כאן ואיני יכול לצאת. אחר כך לקחה פצ'יילה, מטפחת, מעל ראשה, וכתבה עליו בדמעות שלה, והניחה אצלו, ועמדה וישבה במרכבתה, ונסעה משם. אחר כך הקיץ ושאל את המשרת, איכן אני בעולם? וסיפר לו כל המעשה, ושחיילות רבות הלכו שם, ושהייתה כאן מרכבה הנעל, ושהייתה בוכה עליו, והייתה צועקת, שיש רחמנות עליו ועליה, כנעל. בתוך כך הציץ וראה, שהפצ'יילה מונחת אצלו, ושאל מאין זה? והשיב לו, שהיא כתבה עליו בדמעות, ולקחה והרים אותה כנגד השמש, והתחיל לראות האותיות, וקרא מה שכתוב שם, כל קובלתה וצעקתה כנל, ושכעת איננה שם במבצר הנל, כי אם שיבקש הר של זהב ומבצר של מרגליות, שם תמצאים. והשאיר את המשרת והניחו, והלך לבדו לבקשה. והלך כמה שנים לבקשה, וישב עצמו, שבוודאי ביישוב לא נמצא הר של זהב ומבצר של מרגליות, כי הוא בקי במפת העולם שקורין לנדקארט, ועל כן הילך אל המדבריות, והלך לבקשה במדבריות כמה וכמה שנים. אחר כך ראה אדם גדול מאוד, שאינו, גדר אנושי כלל, שיהיה אדם גדול כל כך, ונסע אילן גדול, שביישוב אינו נמצא אילן גדול כזה. ואותו האיש שאל אותו, מי אתה? ואמר לו, אני אדם. ותמה ואמר, שזה כל כך זמן שאני במדבר, ולא ראיתי מעולם בכאן אדם. וסיפר לו כל המעשה הנעל, ושהוא מבקש הר של זהב ומבצר של מרגליות. אמר לו, בוודאי אינו בנמצא כלל, ודחה אותו ואמר לו,
שהשיעו את דעתו בדבר שטות, כי בוודאי אינו נמצא כלל, והתחיל לבכות מאוד. היינו השני למלכות, בכה מאוד ואמר, כי בוודאי בהכרח הוא נמצא באיזה מקום. והוא דחה אותו. היינו האדם המשונה שפגע, דחה אותו בדבריו ואמר, כי בוודאי דבר שטות אמרו לפניו. והוא אמר, היינו השני למלכות, שבוודאי יש. אמר לו, האדם המשונה לשני למלכות, לדעתי היא שטות, אך מחמת שאתה מתעקש, הנה אני ממונה על כל החיות, אעשה למענך ואקרא לכל החיות, כי הם רצים את כל העולם. אולי תדע אחת מהם מהר ומבצר כנל. וקרא את כולם מקטן ועד גדול, כל מיני החיות, ושאל אותם, וכולם השיבו שלא ראו, ואמר לו, ראה ששטות סיפרו לפניך, אם תשמע שוב לאחוריך, כי בוודאי לא תמצא, כי איננו בעולם. והוא הפציר מאוד ואמר שבהכרח הוא בנמצא בוודאי. אמר לו, האדם המשונה לשני למלכות, הנה במדבר נמצא שם אחי, והוא ממונה על כל העופות, ואולי יודעים הם, מחמת שהם פורחים באוויר בגבוה, אולי יראו הר ומבצר הנעל. ותלך אליו ותאמר לו, שאני שלחתי אותך אליו. והלך כמה וכמה שנים לבקשו, ומצא שוב אדם גדול מאוד כנל, ונשא גם כן אילן גדול כנל, ושאל אותו גם כן כנל, והשיב לו כל המעשה, ושאחיו שלחו אליו, והוא דחה אותו גם כן, כי בוודאי אינו בנמצא, והוא הפציר אותו גם כן. ואמר לו האדם הזה לשני למלכות, הנה אני ממונה על כל העופות, אקרא אותם, אולי יודעים הם. וקרא כל העופות, ושאל את כולם מקטן ועד גדול, והשיבו שאינם יודעים מהר ומבצר הנעל. אמר לו, הלו אתה רואה שבוודאי איננו בעולם, אם תשמע לי שוב לאחוריך, כי בוודאי איננו. והוא, היינו השני למלכות, הפציר אותו ואמר, בוודאי ישנו בעולם. אמר לו האדם השני הזה להשני למלכות, להלן במדבר נמצא שם אחי, שממונה על כל הרוחות, והם רצים כל העולם, אולי יודעים הם. והלך כמה וכמה שנים לבקש ומצא אדם גדול גם כן כנל, ונשא גם כן אילן גדול כנל, ושאל אותו גם כן כנל, והשיב לו כל המעשה כנל, ודחה אותו גם כן, והוא הפציר אותו גם כן, ואמר לו האדם השלישי הזה לשני למלכות, שלמענו יקרא שיבואו כל הרוחות וישאל אותם, וקרא אותם, ובאו כל הרוחות ושאל את כולם, ולא ידעו שום אחד מהם מהר ומבצר הנעל. ואמר לו האדם השלישי לשני למלכות, הלא אתה רואה ששטות סיפרו לפניך. והתחיל לבכות מאוד ואמר, אני יודע שישנו בוודאי. בתוך כך ראה שבא עוד רוח אחד, וכעס עליו הממונה הנעל. מדוע נתאחרת לבוא? הלא גזרתי שיבואו כל הרוחות, ולמה לא באת עמהם? השיב לו, שנתעכבתי מחמת שהייתי צריך לשאת בת מלכה אל הר של זהב ומבצר של מרגליות, ושמח מאוד. ושאל הממונה את הרוח, מה יקר שם? היינו, איזה דברים הם שם ביוקר ובחשיבות? ואמר לו, שכל הדברים הם שם ביוקר גדול. ואמר הממונה על הרוחות לשני למלכות, באשר שזה זמן גדול כל כך שאתה מבקשה, וכמה יגיעות שהיו לך, ואולי יהיה לך אתה מניעה מחמת ממון, על כן אני נותן לך כלי, כשתושיט ידך לתוכה תקבל משם מעות. וגזר על הרוח הנעל שיוליך אותו לשם, ובא הרוח שערה ונסע אותו לשם, והביא אותו אל שער, והיו עומדים שם חיילות שלא הניחו לכנוס אל העיר, והושיט ידו אל הכלי, ולקח מעות, ושיחד אותם, ונכנס לתוך העיר, והייתה עיר נאה.
והלך אל גביר ושכר לו מזונות. כי צריך לשהות שם, כי צריך לשום שכל וחוכמה להוציאה. ואיך שהוציאה, לא סיפר. ובסוף הוציאה. ועיין בהקדמה ותראה רמזים נפלאים על מעשה הזאת.